אנחנו שולחים מכאן תנחומים לחברנו שר האוצר משה כחלון, אמו הנפלאה ביסה, שגילה משפחה לתפארת במדינת ישראל. ואני שמח להיות עמכם כאן, ראשי הערים וראשי המועצות והמנכ"לים וחברי המועצות וכל מי שפועל למען הגליל. בוועידה השנתית החשובה הזאת אנחנו מסכמים את פעולתנו, ואין ספק שנדון ותדונו כאן בהרבה נושאים היום, אבל לפני הכל הביטחון. ישראל רואה בחומרה את ההתקפות עליה ועל יישוביה על ידי החמאס והג'יהאד האסלאמי מרצועת עזה. צה"ל יגיב בעוצמה רבה על ההתקפות הללו. ישראל תגבה מחיר כבד מכל מי שמנסה לפגוע בה, ואנו רואים בחמאס כנושא באחריות למנוע התקפות אלה נגדנו. אתה הזכרת, אריה, את סוריה ואת הצפון, או לא הזכרת את סוריה, אני אעשה זאת, כי הרי הדבר הזה חשוב בפורום הזה וחשוב למדינה כולה. לגבי סוריה, העברתי פעמים רבות מהם הקווים האדומים שלנו, ואנו אוכפים אותם בלי פשרות. לא ניתן לאיראן להתבסס צבאית בסוריה ולפעול משם נגדנו, וגם לא להעביר נשק מסוכן מסוריה ללבנון או לייצר אותו בלבנון. אני מבקש לחדד. אנחנו פועלים נגד התבססות צבאית איראנית בכל שטחה של סוריה. איננו מסתפקים בהסתלקות איראנית מדרום סוריה בלבד. הטילים ארוכי הטווח שאיראן פועלת להציב בסוריה יסכנו אותנו גם מעבר לטווח של כמה קילומטרים בדרום סוריה, ולכן איראן צריכה לצאת מסוריה כולה. איננו שותפים להבנות כאילו הסכמנו לפחות מזה. בכל מקרה, תמיד נפעל על פי האינטרסים הביטחוניים שלנו, עם או בלי הבנות. נגן על עצמנו בכוחות עצמנו, מלוכדים, מאוחדים ונחושים להבטיח את ביטחוננו ואת עתידנו. באשר למיגון הצפון, בכוונתי לאשר בממשלה תוכנית רב-שנתית למטרה הזו. המטלה הכספית היא אדירה, אבל המשימה הזאת היא חשובה וראויה, ועל כן אנחנו נפרוס את ההוצאות על פני מספר שנים, כפי שעשינו בדרום. חרף כל האתגרים הללו, במזרח התיכון הרועש והגועש והסואן, המדינה צועדת קדימה. אני אומר חרף אולי בגלל, אני חושב שהאתגור המתמיד הזה לימד אותנו להתגבר על כל כך הרבה קשיים וגם לגייס את הכישרונות והיכולות המיוחדים שלנו במדינת ישראל, לא רק לביטחון אלא גם לכלכלה ולחדשנות וליצירה. ובכן, בגלל חרף האתגרים הללו ובגלל האתגרים הללו, המדינה צועדת קדימה והגליל צועד קדימה. אני מבקש בהזדמנות הזאת להצדיע שוב בהוקרה עמוקה לעולים שאכלסו את עיירות הפיתוח בצפון. בזכותכם ובזכות הוריכם האזור התעורר לחיים חדשים. וכפי שראינו גם בנגב, חבלי הלידה היו קשים. שלום לך, בני ביטון, אתה יכול לתת עדות ישירה. כולנו מכירים את זה. צפינו בסדרה סלאח, פה זה ארץ ישראל, והסדרה הזאת מעוררת תעודה עצומה. פצעים ישנים נפתחים מחדש, משגים וטעויות שנעשו בזמנו דורשים תיקון יסודי. ולכן החלטתי שהמסמכים שעוסקים באותה תקופה יהיו פתוחים ונגישים לכל, בדיוק כפי שעשינו זאת בפרשת ילדי תימן, נעשה זאת גם פה. מצד שני, אני מבקש לומר שהשגיאות שנעשו אינן מטשטשות את המבצע הכביר שעשתה מדינת ישראל הצעירה תחת הממשלות של אותה תקופה, מבצע אדיר של קליטת המוני עולים ויישובם בארצנו. והדבר הזה נעשה בזכותכם,
אתם חלוצים אמיתיים. אהבת המדינה שלכם, אהבת הארץ שלכם, ניצחה כל מכשול. אתם יצרתם יש ביין, בבנייה, בסלילה, בנטייה. ובחלוף הזמן באו עוד ועוד גלי עלייה, אנחנו רואים את זה כאן כמובן בגליל וגם בנגב, והעיירות הפכו לערים שוקקות חיים. מנהיגות מקומית צמחה מתוכה, צמחה מהשטח, היא מובילה אתכם ומשתתפת בהנהגת המדינה כמה שנים ושנים. שלמה בוחבוט, אתה פה כבר רק 42 שנים, יש לך זכויות גדולות. לא רק הזכות שאתה מארח אותנו באכסניה היפה הזאת, אלא באמת הובלה שהובלת את העיירה הקטנה של פעם, שאני זוכר אותה עם מגדל המים שעדיין מתנוסס בראש ההר. אפילו אגם המונפורט הנפלא שבעמק עוד לא היה קיים. הרי אי אפשר להשוות את זה למה שהיה, מה שיש פה היום. עיר סואנת של 25,000 תושבים, יהודים ולא יהודים, שחיים בשכנות טובה ובונים עתיד יחד. בשנה שעברה חתמנו על הסכם גג ל-7,000 דירות, ואנחנו מתכוונים להכפיל את המספר והתושבים בתוך עשור ל-50,000 איש, כאן, במקום הזה. במעלות תרשיחא השקנו לפני שנה וחצי גם את התוכנית לפיתוח הצפון, שהקצינו לה 15 מיליארד שקל. אנחנו מחויבים לזה, כפי שאמר השר דרעי, ומכאן יצאה בשורה לאזור כולו. וזאת לא התוכנית היחידה. רק לפני כמה שבועות אישרנו בממשלה תוכנית להעצמת קריית שמונה, שלומי ומטולה, כרשויות שקרובות לגבול עם לבנון. יש לזה השלכות חשובות וחיוביות מאוד ליישובים הללו. ולכך מצטרפת כמובן התוכנית לפיתוח יישובי הגולן, והתוכנית להעצמת היישובים הדרוזים והצ'רקסים, והתוכנית הארצית שיש לנו לפיתוח מגזר המיעוטים. זה דבר כביר, זה דבר חדש, דבר שאני מאוד גאה בו, משום שאף ממשלה בישראל לא השקיעה בצפון וגם לא בנגב את מה שאנחנו משקיעים. אנחנו עושים זאת מתוך אמונה, אמונה אמיתית, ומתוך הכרה והוקרה במה שאתם עמדתם בו, ומגיע לכם להיות חלק מרכזי של ארץ ישראל ומדינת ישראל. וכאן אני רוצה להבהיר את מה שאחד הדברים שהוא בליבת המדיניות שלי. אתם יודעים שאני חסיד גדול של כלכלת השוק החופשי, כי בלעדיה אנחנו לא יכולים לייצר את הצמיחה ותקבולי המיסים שבסופו של דבר אנחנו צריכים כדי לפתח את המדינה, גם להגן עליה. אבל במקביל אנחנו מדברים על צמצום פערים, צמצום פערים בדרך מושכלת, ובליבת צמצום הפערים זה צמצום המרחק. צמצום המרחק. ולכן במשפט אחד, הדבר שאנחנו עושים בתשתיות זה חיבור המדינה מקצה לקצה. צמצום הוא בסופו של דבר ביטול הפריפריה. ועיניכם הרואות, אני יוצא לי גם לנסוע בכבישים, אבל עכשיו הייתי במסוק וראיתי את המנהרות, ראיתי את המזלג של יוקנעם, את המנהרות שיבואו מכביש 6. אתם יודעים מה את המשמעות הכבירה של זה? זה חזון שמלווה אותי שנים רבות, לראות את כביש 6 חוצה את יוקנעם במנהרה, יוצא החוצה, עולה לצפון, לצפון למזרח, יותר נכון למערב הגליל, באנח, וכמובן במזלג, מגיע לכאן, פותח את המרחב הנפלא הזה, גם לכם, התושבים, גם מאפשר לאחרים לבוא, מאפשר לכם להגיע למרכז, מהמרכז החדש שהוא יהיה הגליל. אנחנו מקרבים את הגליל והנגב למרכז הארץ, ויותר מכך, אני חוזר על כך, אנחנו הופכים אתכם למרכזים החדשים. ובכן, השלב הראשון הוא לקרב את הפריפריה, ובשלב הבא, זה נראה לכם דמיוני, תאמינו לי, זה בהישג ידינו, ואנחנו עושים את זה צעד אחר צעד, בשלב הבא לבטל כליל את הפריפריה. ולצורך כך אנחנו משקיעים השקעה חסרת תקדים, 30 מיליארד שקל בתחום התחבורה, בכבישים, במסילות רכבת, במחלפים,
במפלסי הפרדה, בקשרים, במנהרות. יש לזה מחיר, יש לזה מחיר כספי, יש לזה עוד מחיר לוותיקים כמונו, שלמה. איפה צומת גולני? איפה צומת גולני? אנחנו, שאני נוסע לטבריה, אני תמיד רגיל להגיע לצומת, אני זוכר את הטרמפיאדות, אני זוכר שתפסתי שם טרמפים, זוכר הרבה דברים, איפה צומת גולני? זה נכון. אז אנחנו משלמים את מחיר הנוסטלגיה למען העתיד, אבל כשזמן הנסיעה מתקצר, נפתחות אפשרויות חדשות למגורים, לתעסוקה, לאיכות חיים, והפערים מצטמצמים ושוויון ההזדמנויות גדל. אנחנו חנכנו את מסילת העמק מחיפה לבית שאן. כל פעם שאני רואה את ידידי ז'קי לוי, אני שואל אותו, ז'קי, נו, נסעת? אם לא נסעת, יש פה מישהו שלא נסע ברכבת עדיין לבית שאן? אתם זוכרים את השיר, אני הולך לבית שאן? איזה הולך, נוסע, ממוזג, מגיע בדקות, פשוט בדקות להגיע, זה לא דבר פיזי רק, זה דבר נפשי, זה דבר בעל אופי חברתי, זו אמירה עצומה. זה עולם חדש. אנחנו פתחנו את קו הרכבת מאקו לקרמיאל, אנחנו שדרגנו את כביש 65 וכביש 85, שהם מורכי תנועה מרכזיים, ובשנים הקרובות אנחנו גם נכשיר את תוואי הרכבת הקלה מחיפה לנצרת, לנצרת עילית, ונחבר את קריית שמונה למרכז הארץ ברכבת. אני רוצה שתבינו מה המשמעות של זה. גם זה לא חלום, זה יהיה. המדינה שלנו היא מדינה כבירה, היא קטנה, אבל כשאתה נוסע בפקקים היא לא נראית קטנה, ולכן אנחנו רוצים לייצר כאן את אורכי התחבורה המהירים הללו, כולל הערכת כביש 6 צפונה, כפי שאמרתי לכם. אבל חשוב להבהיר שהחזון הזה, שהוא חיוני, הוא חיוני לחיבור הנגב והגליל למרכז הארץ והפיכתם למוקדים חדשים ותוססים של פעילות חברתית וכלכלית ולאומית, חשוב להבין שההשקעה הממשלתית בתשתיות איננה עומדת לבדה. והמדיניות שלנו מחייבת שילוב של השקעה ממשלתית מושכלת ויוזמה פרטית. אני אומר מושכלת, כי אתם בוודאי זוכרים את מפעלי הטקסטיל שהוקמו בעיירות הפיתוח בעשורים הראשונים. היה פה כסף ממשלתי ענק וסובסידיות שנשפכו שם כמו מים, סכומי עתק. מה יצא מכל זה בסוף? ברוב המקרים ההשקעה ירדה לטמיון, ולכן הגישה חייבת להיות אחרת, והיא אחרת. השקעה משותפת של הממשלה והמגזר העסקי, השקעה שתעודד חדשנות, יזמות ותחרות, השקעה שתבטיח לאורך זמן רווחיות. זה המפתח העיקרי, רווחיות, יתרונות תחרותיים שמעמידים את העסקים הללו בכוחות עצמם על הרגליים. זה המפתח למה שאמר כאן שר הפנים, מה שאמר אריה. אתה רוצה שהלבת תבער לבד אחרי שהדלקת? אתה חייב שתהיה רווחיות לעסקים, וכך אנחנו נבטיח את הצמיחה המתמשכת. ואני אומר לכם, זה יכול להיות בכל התחומים, אבל כאן בצפון אני כולל את התחומים של מדעי החיים, של החקלאות, של המזון. אני אומר את זה לגבי הגליל כולו, גם לגבי אצבע הגליל, ויש איזה בסיס חשוב שנבנה בלאו הכי. אני רוצה להעביר מה זה נבנה בלאו הכי. אתם שמעתם על תעשיית ההייטק הישראלית? Yeah, שמעתם, yeah, אני יודע. כל העולם שמע עליה. אבל היא נבנית מההשקעה שאנחנו עושים בלאו הכי. אנחנו חייבים להשקיע ביחידות המודיעין והתקשוב שלנו, עושים את זה בהיקף עולמי. אנחנו חייבים, אבל אם כבר נגזר עלינו לעשות את זה, אנחנו רוצים לפתח מזה את התעשיות הנלוות, את כל הסטארט-אפים שאתם מכירים בחולה. עכשיו, אנחנו חייבים להשקיע בבריאות תושבי הצפון. חייבים. אנחנו לא יכולים לדמיין מדינה שבה אין את התנאים הללו לתושבי הצפון, ואכן אנחנו עושים. ועל הבסיס הזה
תתפתחנה תעשיות, אנחנו גם נעודד אותן. אבל קודם כל ההשקעה עצמה, שעומדת בפני עצמה, השקעה בבריאות, תראו מה אנחנו עושים. לפני 6 שנים פתחנו את הפקולטה לרפואה בצפת, אירוע מרגש מאוד. והיא ממשיכה למשוך אליה כוחות מעולים, סטודנטים, מתמחים, רופאים, חוקרים. בבית החולים זיו חנכו מכון הקרנות מתקדם. בבית החולים פוריה הנחנו אבן פינה למרכז שיקום רב תחומי. אנחנו נקים מוקד של רפואה דחופה בקריית שמונה. כמה שנים ביקשתם? סליחה. קם אתמול? למה לא הזמנת אותי? הרי קדחת לי חור כאן וחור כאן. הנה, רפואה דחופה בקריית שמונה. כמה דיברנו על זה? אלי, איפה הוא פה? כמה דיברנו, כן. והמוקד הזה יפעל מעבר לשעות הפעילות השגרתית של קופות החולים. אני חושב שהתשתית הרפואית בצפון, יחד עם דברים אחרים, מה שאנחנו רואים במכללת תל חי, במדעי החיים, במדעי הרפואה, בביוטכנולוגיה, צפויות לנו כאן עוד התפתחויות חשובות, ואנחנו נקדם את התוכניות הללו. לגליל ולנגב יש כמובן פוטנציאל, לגליל ולגולן יותר נכון, יש פוטנציאל תיירותי ייחודי, גם לתיירות פנים, אבל גם לתיירות חול, כי הנושא, הערס הנוצרות נמצא כאן, זהו אוצר בלום שעדיין לא פיתחנו אותו מספיק, ולכן הנושא של פיתוח התיירות תופס מקום מרכזי בכל התוכניות שלנו, ואנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להביא הנה, בנוסף לישראלים שבאים הנה בלאו הכי, מי לא אוהב את הגליל, מי לא אוהב את הגולן, אלה מחוזות קסומים, אבל בנוסף לזה אנחנו יכולים להביא הרבה יותר אבנגליסטים ונוצרים למקומות הללו, אנחנו מעודדים אותם לבוא לגליל, ואני מאמין שבשני הדברים הללו, בתשתית המדעית-טכנולוגית ובתשתית התיירותית הייחודית, כאן בשני הדברים הללו תמון פוטנציאל ענק. גם כך הגליל מתקדם, אבל אנחנו רוצים להזניק אותו עוד יותר גבוה. והמאמצים שאנחנו עושים כבר, יחד עם שרי הממשלה, ביחד עמכם, ראשי הרשויות, המאמצים הללו נושאים פירות. כי ביישובים רבים נבלמה הגירה השלילית ומורגשת מגמה של הגירה חיובית. זה לא מייתר את העבודה שלפנינו. היא גדולה ועצומה. יש גם כל הזמן אתגרים ברווחה ובחינוך. בכל התחומים שמוכרים לכם, אנחנו איתכם. מתוך אמונה אמיתית שהגליל הוא חלק בלתי נפרד, מרכזי ופורח של מדינת ישראל. נמשיך לעבוד יחד למען הגליל, למען הצפון, למען המדינה שלנו. תודה רבה לכם על שיתוף הפעולה. תודה מקרב לב. תודה לכם. תודה רבה.